יכול להיות שחלק מהצופים פה בכלל לא גיטריסטים, לא נגני גיטרה, אבל כנראה נתקלתם בריף הזה באיזושהי מסיבה של די-ג'יי, או בשיר המקורי. לדעתי זה אחד הריפים הכי טובים שנכתבו מהאלבום By the Way, שיצא ב-2002 אני חושב, ביחד עם עוד הרבה להיטים שהיו שם. והגיטריסט שמנגן בשיר הזה, זה אחד הגיטריסטים הכי אהובים עליי, ג'ון פושיאנטה. הריף הזה די מייצג את כל הסגנון ב-Red Hot Chili Peppers, שזה פאנק רוק. מי שלא מכיר מספיק, אני ממליץ לשמוע מאזור שנת 2000 ומטה את האלבומים. גם סטדיום, ארקדיום סבבה, ואני גם אוהב אותו, אבל באמת מה שהיה באזור ה-90 זה היה באמת שירים טובים. אם אנחנו נפגשים בסרטון הזה פעם ראשונה, אז נעים מאוד, אני אילן טייב, אני מוזיקאי יוצר וגיטריסט, ואני חי את עולם המוזיקה מכל מיני כיוונים, החל מבמות גדולות לצד אומנים מוכרים, אומני אינדי, הפקות ואולפנים, וגם עושה מוזיקה מקורית משלי, עם חומרים שלי. אז אתם יותר מוזמנים לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ, תכף יהיה פה עוד הרבה מאוד תוכן בסגנון. בשביל להבין את השיר הזה ואת הריף הזה, לדעתי חשוב להבין רגע את הנקודת מבט והזווית של ג'ון פרושנטה. באיזשהו מקום הוא די תלמיד של ג'ימי הנדריקס. For me, I mean, I really associate that playing with Jimi Hendrix, but and that's where I learned it from. שג'ימי הנדריקס היה ועדיין נשאר אחד הגיטריסטים הטובים שהיו בעולם, והייתה לו טכניקה מאוד ייחודית בעקבות זה שהוא בעצם לא למד בצורה מסודרת גיטרה. הוא היה משתמש המון באגודל, ולאו דווקא בתור חסימה, אלא כאקורד. זאת אומרת, אם אנשים עושים אקורד A בצורה כזאת, אוקיי? אז הוא עושה אותה בצורה כזאת, כאילו עם האגודל הוא ממש לוחץ את הבאס. זה קצת קשה לי. אוקיי. כן, אז הוא ממש לחץ את הבאס עם האגודל. וגם הוא עשה כל מיני חסימות עם האגודל, וגם עם שאר האצבעות. זאת אומרת, הוא היה ממלא את השיר, במקום לנגן פשוט את הליווי של האקורד, וגם היו לו כל מיני ליינים שהוא היה עושה בין לבין. כל מיני ליינים תוך כדי שהוא לא ניגן אותם ככה. הוא ניגן אותם ככה. הוא פרט על כל המיתרים, או על כמה מיתרים, אבל בתכלס היה רק... כל הזמן היה צליל אחד, כאילו הייתה איזושהי מלודיה, אבל הוא ניגן על הרבה מיתרים, אז זה נתן איזשהו סאונד כאילו מאוד עוצמתי, ואת הסאונד הזה שהפך את זה לקצת יותר אגרסיבי, את הליינים שלו. יש נגיד דוגמה, אני לא יודע אם אני זוכר את זה בעל פה, בואו ננסה, דני קליפורניה, שזה שיר מסטדיום ארקדיום שג'ון ניגן שם, אז יש כאילו את ה... זה כאילו הליווי, ואז יש תפקיד שג'ון עשה, ג'ון פרושנטה הוא לא היחידי שבעצם ממשיך את הדרך של הנדריקס, אחריו היה גם את ג'ון מאיר וסטיבי ריי וון, והמון גיטריסטים שאימצו כל מיני שיטות נגינה שהנדריקס ניגן בעצם, אז אתם ממש מוזמנים לשמוע הנדריקס. אז יש לנו הרמוניה של 4 אקורדים ב-Can't Stop, אני מחזיר אותנו רגע. אוקיי? שכל פעם יש את הבאס, ואז 2 צלילים שמצטרפים. השני צלילים קבועים, הבאס משתנה בהתאם לאקורד, אז... כמו שאתם רואים, הנגינה הזאת קצת פרווה, הוא לא באמת ניגן את זה ככה בצורה של פריטה על מיתר בודד, הוא ניגן את זה, יש פה צליל אחד, אבל הוא פורט על יותר מיתרים חסומים. וזה נותן אופי, כמו שדיברנו מקודם.
אני לא יודע אם המצלמה תוכל להתקרב פה, אבל אפשר לראות באצבע הראשונה, שאני, נגיד באצבע הזאת אני נוגע במיתר 6 ועם השאר אני חוסם, אז רק 5 נשמע ו6 חסום. ופה אני לוחץ על המיתר השלישי, אבל כל הזמן דואג לחסום, בין אם זה עם האצבע הזאת שנוגעת בשאר המיתרים, או האגודל. אני לא באמת פורט על הכל, אבל אני פורט על יותר מיתרים. אז בתור התחלה תנסו להוציא את הסאונד הזה קודם כל. ושזה לא יישמע ככה. ככה לא הצלחתם לחסום בעצם. שלא יהיו צלילי לוואי תוך כדי. גם שיר של מרסדס בנד, אני חושב שהולך ככה. זה ממש די אותם עולמות. הטכניקה הזאת נקראת, איפה שאני למדתי אותה, מספרים שאני למדתי, נקראת סקאנק, שזה בעצם לפרוט על צליל בודד, ולהצליח להוציא סאונד חסום בכל שאר המיתרים, בלי חסימות. וזה עם. יש כאילו ממש, הוא נושך, הסאונד הזה מאוד נושך. כמו שאמרתי מקודם, תנסו להוציא צליל. נקי במרכאות. לפני שאתם הולכים על הריף הזה. יש לנו אקורד D, ג'ון מחליט לעשות אותו ממיתר 4. לעומת מיתר 5, סאונד אחר לגמרי. ואם אנחנו מיישמים את העניין של הסקאנק, וגם יש לנו את הצלילים ואת כל מה שדיברנו, אז אנחנו יכולים להגיע לסאונד של השיר. סליחה, זה עם פיקאפ גשר. לי ספציפית במיתר 6 לא נוח עם האגודל כל כך. אני עושה את זה עם האצבעות, כאילו שאני מגיע לפה. בואי נגן את זה פעם אחת לאט, למרות שביוטיוב אפשר להוריד את המהירות, אני חושב. לגבי הסאונד הספציפי של הגיטרה פה בשיר המקורי, אני לא יודע עד כמה אתם בקטע של לחפור פה סאונדים. אם אתם כן בקטע, אז אני יכול לדבר על זה בסרטונים הבאים ולהתעמק יותר בסאונדים. תרשמו לי בתגובות אם זה משהו שמעניין אתכם, כי יש לי מלא מה לדבר על סאונדים. אבל אתם יכולים בינתיים ללכת לסרטון של פול דייביס, שהוא גם יוטיובר מדהים, והוא ממש מרחיב בסרטון שלו על השיר הזה ספציפית, על איך עשו את זה, עם איזה גיטרה ועם איזה מגבר ועם איזה פדלים ואיזה סאונד, אז הוא כזה נכנס לזה קצת יותר לעומק. אבל בקצרה, כמו שהבנתם, אנחנו על גיטרות של סינגל קוילס, ספציפית שם זה טלקסטר, פה זה סטרטוקסטר, מצב ברידג' עם איזה מגבר מרשל כזה, שפשוט פותחים קצת, שישבר טיפה הגיין, וזהו, כאילו. אבל אם בא לכם באמת להרחיב, לכו לסרטון הזה של פול. וזהו, אם יש לכם שאלות, שוב, אתם מוזמנים לרשום פה בתגובות, אני אשתדל להתייחס לכולם, וגם אם אין לכם שאלות, וסתם אהבתם, אתם מוזמנים לעשות לייק, להירשם לערוץ, לרשום פה בתגובות, ואנחנו ניפגש בעוד סרטון בקרוב, אז ביי בינתיים.